ביוטיפול, מזמן כבר לא שמענו את הביטוי חוצפה ישראלית, הנה אולי זה המקרה, הרבה אנשים צעירים הקשיבו בחדר שלהם בכל מיני שלבים ליוטו, בפול ווליום, תפסו גיטרה דמיונית, פינטזו על אצטדיון גדול, מריע ועל מעריצות היסטריות, אחר כך נהיו עורכי דין או אנשי מחשבים, אבל זה לא תמיד חייב להיגמר ככה, הנה, תראו, כמה מעריצים ישראלים של יוטו החליטו להיות בעצמם יוטו, או בשם המלא יוטו בוטלג, להקה עם כל השירים והתנועות והמשקפי זבוב. אצטדיונים האמת הם עוד לא ממלאים, אבל את מועדון ברבי בכפר סבא כבר כן. אלו יוטו המקוריים בהופעה. וזה החיקוי הישראלי יושטיים בוטלג לשיפוטכם. שלום בונו. שלום. בונו, הישראלי. אפשר להגיד, הלוואי. יש כמובן לא מעט הבדלים בין יוטו האמיתית לחקיינים. המקוריים נפגשו ברחובות דבלין, הישראלים בלהקה צבאית. גם מועדון הברבי בתל אביב הוא לא ממש אצטדיון גועש. אבל לפחות מבחינת הביטחון העצמי מדובר בדבר האמיתי בשני המקרים. לא יומרני קצת? לא חושב, לא. אני חושב שאנחנו שמעים לא פחות טוב, אם לא יותר טוב אפילו. איזה תגובות אתם מקבלים מהעניין הזה? האמת שעשינו כולה שני הופעות עד עכשיו, וגם המקום היה מפוצץ אנשים, וקיבלנו תגובות באינטרנט וגם אחרי ההופעה בעצם, שזה פשוט, אם אתה עוצם את העיניים, אתה פשוט שומע את בונו ואת להקת יוטו. עושים את זה כאילו זה בדבלין. ואם אתם עדיין לא מאמינים, אתם מוזמנים לבדוק את עצמכם איפה שרים את הקטע הבא, בברבי או בדבלין. לבונו המקורי לא חסרה יומרה. בשנים האחרונות הוא נפגש עם מנהיגי העולם בניסיון לשנות את המצב בכל מקום שיש בו בעיה על פני כדור הארץ. במלחמה, נהיה גם בשטחים. בונו הישראלי, מה לעשות, עדיין לא זכה לראות אותו בהופעה. מה שלא מפריע לו ללמוד את כל השטיקים מקלטות וידאו ואפילו להחליט על כמה שיפוצים. סיינדר בלדי סיינדר, כאילו בהופעות הישנות שלהם, בונו מוציא דגל של אירלנד, כאילו, והשיר הזה ביקרון הוא על המחתרת האירית וכל מה שקרה באירלנד. אז חשבתי איך שייך את זה כאילו לארץ, ויש קטע בהופעה שהוא צועק כאילו no war, והקהל מגיב כאילו. אז לקחתי את הדגל של ישראל, אני מוציא אותו כזה, ואז אני צועק לכולם no war, ואז כולם מחזרים לי כאילו. גדול. נשמע קרוב, נכון? נשמע קרוב, חבל לשלם 250 שקל על הזיוף שיש לך את המקור פה.